שמעו קטע, יום אחד אני פוגשת מישהו, אומר לי אהלן וסהלן עדנה, בואי לסיבוב בעיר. מה נראה לך אתה מציע לי ללכת לסיבוב? אחת כמוך מותק מסובבת בניגוב, לפתוח את האוזניים ולהיות קשוב. מדבר על עצמך אבל זה לא חשוב. אהלן וסהלן עדנה, למה ככה לא יפה? זה יפה, תאמין, לא צריך כל אחת להזמין. אתה זורק מחמאות משמאל לימין. תודה רבה, אני יודעת. מראה שעל הקיר, מי נראית הכי נדיר בעיר? מראה שעל הקיר, נכון אני הכי יפה בעיר? טום טום טקה טקה טום טקה טקה טום טום טקה טקה טום חמסה. חמסה. יש לך יופי לא נורמלי, למה את עושה חיים קשים? לא עושה חיים קשים, אבל אני אוהבת להעיף ראשים. אני לא מתאמצת וזה כבר מרשים. כמה זה עלה? זה עלה 30.